היי, הנקודה הבאה כנראה נוגעת לכולנו. סך הכל מי לא סובל מאיזושהי בעיה פיזיולוגית, בשלב כזה, בשלב אחר בחיים, איזושהי מחלה, איזושהי פגע, איזושהי תאונה, איזשהו כאב כרוני. וגם אם אנחנו בסדר לחלוטין, הקרובים אלינו סובלים ממשהו. אדם לא יעבור את החיים בלי ששום דבר לא יקרה לו. מה חשוב פה להבין? יש אמרה עתיקה שאומרת, הטוב ברופאים לגיהנום. איך זה יכול להיות? הרי אנחנו נצטווינו לעשות טוב בעולם הזה, ורופאים עושים טוב יותר מאשר הרבה מאוד אנשים, והם עוזרים להרבה מאוד אנשים, והם לוקחים מאוד, הרבה מאוד אנשים את הכאב. אז מה זה בא להגיד? צריך להבין שמאחורי כל דבר גשמי שקורה לנו, כל סבל גשמי, לא משנה אם הוא כלכלי או פיזי, בצורה של מחלה, בצורה של היעדר שפע, בצורה של היעדר בנות זוג באופן כרוני. זה אומר שיש פה שיעור רוחני מאחורי זה. והשיעורים הרוחניים, אסור לקחת אותם מהבן אדם. אם בא בן אדם, לא משנה מי זה, ולוקח ממך את השיעור הרוחני, דהיינו, אתה בא, אומר, כואב לי, לא משנה איפה, כואב לי. ובא בן אדם, בין אם הוא מרפא, רופא, אליל, או מחשף, או כוסה מדהים, הוא עושה ככה, ולא כואב לך יותר. אלא אם כן אתה עברת תהליך להבין את השיעור, הוא בעצם לקח ממך את הכאב, והוא גרם ממך את השיעור. אז מה שקורה, שיבוא משהו יותר גרוע. באופן מוחלט יבוא משהו יותר גרוע. לכן, מאוד חשוב להבין את השיעור הרוחני, שעומד מאחורי כל דבר. עכשיו, זה שפת הסימנים של היקום, אוקיי? גם שאתה נוגף את הרגל בשולחן וכואב לך, וגם שבטוח שאם קורה איזושהי מחלה אוטואימונית, רצוי מאוד להקשיב לשיעור. אנחנו בתור בני אדם לא אוהבים לסבול, וזה טבעי וככה זה גם צריך להיות. הבעיה היא שאנחנו חושבים בצורה חומרית, אנחנו לא חושבים בצורה רוחנית, אנחנו חושבים, יש בעיה בגוף, הגוף זה מכונה, משהו התקלקל, והרפואה המערבית בדרך כלל מנסה או להקל על הסימפטום או לחתוך את האירוע הזה החוצה. זאת אומרת, חס וחלילה למשל, אם אתה כואב לך הראש, תקח אופטלגין או תשתה מים. יכול להיות שהבעיה זה חוסר מים, אבל יכול להיות שגם הבעיה היא אחרת. ואם אתה לוקח אופטלגין, אתה בסך הכל משכך את הכאב, אתה לא מתקן את הבעיה. זה כמו שחסר לך שמן במנוע במכונית, ואתה נוסע ואתה רואה שהנורה נדלקת. אז אתה מנתק את הדיודה של הנורה. אז כן, אתה לא תראה את הנורה דולקת, אבל המנוע יישרף אחר כך. למה? כי אתה לא מילא את השמן. זאת הבעיה האמיתית. עכשיו, נקודה מאוד מאוד חשובה. איך יודעים מה השיעור הרוחני? השיעור הרוחני הוא בא בצורה של או ויתור על נקודה שקשה לך מאוד לוותר עליה, או בצורה של הלאה והצפה של זיכרון שצריך לשחרר אותו. זאת אומרת, כאשר אנחנו נתקלים בבעיה שחוזרת על עצמה, איזשהו כאב כרוני שלא עוזב אותנו, איזשהו, זה לא משנה אם זה תחורים, שלשולים, מחלה אוטואימונית, דלקת מפרקים, אנחנו צריכים להבין מה עומד מאחורי זה. וכמספר האנשים, כמספר הבעיות וכמספר השיעורים. אז שיעור רוחני אומר שאני צריך לוותר על מערכת אמונה, זה איזושהי מחשבה שחוזרת על עצמו בלופ ומייצרת רגשות מסוימים שמייצרים את הבעיה. אני צריך לוותר על זה, הדבר ראשון אני צריך לגלות את זה. אז אם בבן אדם ופשוט אומר לך, תקשיב, יש לך דלקת מפרקים, קח כדור נגד דלקת מפרקים. יכול להיות שיפסק לכאוב לך, אבל בסופו של דבר הבעיה תתמחזר באיזושהי דרך, משהו יותר גרוע יקרה אחר כך. למה? כי לא הבנת מה הפעיל את הדלקת מפרקים. אם אדם יש לו סרטן באיזושהי נקודה מסוימת, ועוקרים את הסרטן החוצה, וחותכים אותו, לא משנה באיזה איבר בגוף זה, וחותכים אותו החוצה, התודעה הסרטנית, המהות הסרטנית נשארת בתוך הגוף. וזה אומר שהסרטן לא יפסיק להתקיים רק בגלל שאתה עקרת חלק מסוים. אתה רוצה את כמה תאים החוצה מהגוף, עושית קרינה או כימו, זה לא ישתנה. מה שהבעיה היא שהסרטן עצמו, הסרטן הוא קודם כל נמצא בתודעה, אחר כך הוא מקרין לתוך התאים, ורק אחר כך יש תופעה פיזית שנקראת סרטן. אז אם אתה מנסה עכשיו להכחיד את הסרטן, אתה מנסה להכחיד אנרגיה, וזה בלתי אפשרי. אתה יכול להיפרד מהאנרגיה, אבל בשביל זה אתה צריך להבין את האמירה של מה שהאנרגיה הזו באה להגיד לך. ולכן, אם לא ניגשים לתהליך להבין משהו הרוחני, אנחנו מביאים צרות יותר גדולות.
משען אומר באופן חד משמעי, בקו ישיר, לא בקו עקיף, כן? משען זה המדריך שלי, המדריך אור, שבגלל שהמדינה הזאת נטלה חיסונים, כל מה שקורה עכשיו, המלחמה עם האזתים, מצודת זאב, שהבית כנסת שהתמוטט, האסון בהר מירון, ועוד דברים שמגיעים בדרך, ועוד מגפות שיבואו בדרך, כל זה קורה בגלל החיסונים. למה? כי אנחנו ניסינו למחוק את האמירה של הקורונה. אנחנו לא הקשבנו לזה. תשימו לב כמה גאווה היה לתושבים ולמנהלה, לממשלה, שיש פה ראשונים את החיסונים. אין בעיה שיהיה חיסון נגד קורונה. יש בעיה שלא מבינים מה המחלה בא להגיד. ואם אתה לא מקשיב למחלה, אם אתה לא מקשיב לאמירה הקוסמית שלה, אתה תביא בהכרח משהו יותר גרוע ממנה. כן, יכול להיות שהתגברת על הקורונה, אבל אתה יודע מה יבוא אחר כך? יבוא משהו הרבה הרבה יותר גרוע. ותשימו לב שהמלחמה לא הפסיקה. עכשיו, זה כמו עם מערכת החיסון. ברגע שאתה בעצם לוקח את החיסון, בעצם אתה לא מאמין במערכת החיסון שלך. אתה לא מאמין בכוח של הטבע שלך להתנהל כמו שצריך. ואתה בטוח לא מנסה להבין מה הקורונה בא להגיד. ולכן, שוב אני אומר, אני לא מדבר על הפעולה הגשמית, כן לקחת חיסון, לא לקחת חיסון. כן לעשות ניתוח, לא לעשות ניתוח. כן לקחת תרופות, לא לקחת תרופות. אני לא מדבר על הפעולה הגשמית, אני אומר, תבין את השיעור. זה כל מה שאני אומר. מה צריך לעשות בשביל להבין את השיעור? בשביל להבין את השיעור, אתה צריך להבין שיש משהו שאתה מאמין בו, משהו שאתה מרגיש אותו, שלא משרת אותך. אז מה שפה צריך לעשות זה לבצע תהליך של התבטלות. התבטלות מול מה? מול הרצון שלך. יש משהו שאנחנו רוצים, משהו שאנחנו מאמינים בו, משהו שהוא הופך להיות צדקת הדרך שלנו, ויש המון צדקנות מאחורי זה, אבל זה לא משרת אותך. אתה חולה וכואב לך, אם מופיע אצלך סרטן לדוגמה, אתה יכול לזן את השכל על מחר. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אבל יש לך סרטן, נכון? למה יש לך סרטן? כי אתה מרעיל את עצמך עם איזושהי מחשבה שהיא לא טובה לך, וזה מייצר רגשות שעושים לך לא טוב. אז ההצטדקות של האינסופית של ההכרה מביאה כל כך הרבה סבל. למה? אז צריך פה גמישות. גמישות של התבטלות להגיד, כנראה שאני לא מבין את העולם כמו שצריך. כנראה אני לא מבין מה אני עושה לעצמי. כנראה אני לא מבין את היחסים ביני לבין הקוסמוס. וצריך פה פתיחות. דבר שני, זאת ההתבטלות. ההתבטלות היא להבין, אני לא יודע. ויש משהו שאני רוצה לעצמי, אני רוצה להיות צודק, אני רוצה לכעוס, אני רוצה משהו שהעולם ייתן לי, או שאני מרגיש מקופח, כל מיני רגשות, כל דברים שאתה רוצה, אתה צריך להסכים לוותר על זה. דבר שני, ויתור. ויתור על הצדקנות האישית, ויתור על המערכת האמונה. לפני הרבה שנים, שרק התחלתי דרכי בתור הילר, הייתי אז בן 28, הגיעה אישה, מבוגרת מאוד, והיא הלכה עם הליכון, והיא הלכה עם גביים. ועשיתי לה הילינג בכף הרגל, ואני אומר לה, אני רואה שזה בגלל בעלך. אמרתי לה, אבל הוא כבר מת, נכון? אז היא אומרת לי, כן, הוא כבר מת 15 שנה. אמרתי, בשביל להעביר את זה, זה דלקת שנובעת מכעס על בעלך, את צריכה לשחרר, לסלוח לבעלך, מה שקרה בחיים. היא לוחצת לי את היד, היא אומרת לי, היה נעים מאוד להכיר אותך, להתראות, בחיים אני לא אעשה את זה. הבן אדם 15 שנה בתוך הקבר, הוא כבר לא תולעים, הוא כבר אחרי התולעים. והיא לא מסוגל לשחרר. כמה חודשים אחרי זה ראיתי אותה כבר עם הליכון ואחר כך בכיסא גלגלים. למה? כי היא בעיה מחריפה. בן אדם כבר מת. איזה התחשבנות יש לך איתו? אבל ההכרה הצדקנית לא מפסיקה להגיד, אבל עשו לי, ושתו לי, וגנבו לי. כן, אתה נפגעת, כן, אתה נעלבת, כן, משהו לא בסדר. אבל אתה כבר פה. השני כבר לא בחיים. גם אם הוא בחיים, זה לא משנה. אתה רוצה להישאר במחנה או שאתה רוצה לשחרר? בן אדם לא מסוגלים לשחרר את זה. רוב האנשים לא מסוגלים, לא רוצים להתמודד עם השיעור הרוחני. הם כן רוצים שיקחו מהם את הכאב, הם כן רוצים שיקחו מהם את הסימפטום, הם כן רוצים את החיסון נגד הקורונה, כי הם מפחדים. אבל מה יש לקורונה להגיד? לקורונה יש הרבה מאוד להגיד. השאלה היא, אתה רוצה להשתנות? כי אם אתה רוצה להשתנות, הקורונה לא תפגע בך. מחלות אחרות שיש לך יעברו ממך. הם יעברו ממך. אבל אתה רוצה להשתנות? התשובה היא בדרך כלל לא. אנחנו רוצים שלא יכאב לנו, אנחנו רוצים לא לסבול, אנחנו לא רוצים להשתנות. עכשיו אני חוזר חזרה לשיעור הרוחני. השיעור הרוחני מביא איתו הרגשה של בושה. שימו לב, כשאנחנו נפגעים בגוף, אין לנו הרגשה לא של השפלה ולא של בושה. יש לנו הרגשה שמשהו לא בסדר, אולי אנחנו נבהלים, אוקיי? כי משהו פיזי קורה לנו, אנחנו נבהלים. אלא אם כן מדובר במשהו קוסמטי. אם הפנים שלך מתעוותות, אם יש לך צלקות או שריפה או דברים כאלה, לא עלינו, אז אתה מרגיש השפלה. אבל אתה לא תרגיש השפלה כשאתה חס וחלילה שובר את הרגל, או אתה שובר את האצבע, אתה לא מרגיש השפלה. אתה מרגיש אולי פחד, אתה מרגיש אולי
דיכאון מזה שאתה כרגע לא מתפקד כרגיל, אבל אמצע השפלה. אם זה איזשהו פצע נפשי, עם איזושהי בעיה נפשית, אתה מרגיש פחד לרוב. אתה לא מרגיש כל כך, וזה יכול להיות גם השפלה, אבל יותר לכיוון של פחד. כי משהו נפשי גורם לך להרגיש שיש חוסר יציבות בתוכך, שמשהו לא בסדר בנפש. ואז אתה מתמלא בדרך כלל בפחד. לכן בדרך כלל דיכאון מלווה בחרדות. אבל אם מדובר במשהו רוחני, אנחנו מרגישים בושה. וזו הסיבה שאנשים נמנעים מהשיעור הרוחני מאחורי הנגף הגופני. למה? כי האור, האלוהות, איך שאנחנו תופסים אותה, זה אור אינסופי. זאת אומרת, זה התפתחות אינסוף. ואנחנו יצירי אור. ואם אנחנו נתקענו, אם יש לנו לופ של רגש כל הזמן, ואנחנו נתקענו, זה אומר שאנחנו נאחזים בנקודה אחת ואנחנו לא מרפים. כלומר, אנחנו לא מתנהגים כמו אור. אנחנו לא מתנהגים כמו שהאינסוף מתנהג. וזה ממלא אותנו בבושה, כי בתוכנו, ברמת הנשמה, אנחנו רוצים להשוות צורה לאור. עכשיו, בשביל לשחרר את המחלה, אתה צריך להסכים לחזור חזרה לצורה של האינסוף. אתה צריך להסכים לשחרר את אותה ביצה רגשית, ולהפוך להיות נחל, להפוך להיות נהר. אז זה ממלא אותנו בבושה, כי אנחנו מתכנסים, אנחנו אומרים, טוב, אנרגיית האם, הבורא, היא מתנהגת כמו שהיא מתנהגת, ואני קטן, אני רק בן אדם, מי אני בכלל? כן, אתה בן אדם, אבל אתה גם חלק אלוה ממעל, אתה נשמה. וכתוצאה מכך, יש לך את האפשרות לבקש עזרה מהכוחות למעלה בשביל להבין את השיעור ולהבין מה צריך לשחרר. במילה אחת, צניעות. אבל בן אדם רוצה להישאר כמו שהוא. הוא לא רוצה להשתנות. הוא רוצה להיות הוא ושהעולם ישתנה. הוא רוצה להיות הוא ושהקורונה תיעלם. הוא רוצה לקחת חיסון, אבל שהקורונה תיעלם. הוא רוצה להיות הוא ולא להשתנות. ואין לנו אפשרות כזאת. אתה רוצה ללמוד שהוא רוחני, אתה צריך להשתנות. זאת נקודה מהותית ביותר. אם אנחנו רוצים שסבל גופני לא יחזור על עצמו, אנחנו צריכים להבין את המהות שלו, והמהות שלו שאתה לא מתנהג כמו אור באותו רגע. משהו נכנס לתוך לופ. ותזכרו שבדרך לזה יש בושה. אדם שהוא צנוע לא מרגיש בושה. אדם שהוא צנוע הוא מרגיש שפל רוח באופן טבעי. וזה לא אומר שהוא רמוס. הוא פשוט לא שם את עצמו באיזה מקום מרומם. הוא שם את עצמו למטה, ואז הוא אומר, אני לא יודע איך העולם הזה בנוי. אני לא מבין את הבורא, אני יוצא מכל את הנחה שהבורא מתנהל כמו שהוא מתנהל, אני מתנהל כנראה משהו פה אצלי לא בסדר, אני מבקש להבין את השיעור. כשאתה מבין את השיעור, בדרך כלל הבעיה נפתרת. דבר שני, אמרתי יש שיעור רוחני. דבר שני, זיכרון שצריך לשחרר אותו. הרבה פעמים, בעיקר בעידן הזה, אנחנו כבר לא לומדים שום דבר חדש, אנחנו רק נזכרים. והרבה פעמים יכול להיות שיש לנו זיכרון מחיים אחרים שנתקע לנו בתוך הגוף וצריך עזרה פה בשביל לדעת איך לשחרר את זה. אני כמובן נעזר בתקשור, אני עצמי אין לי כוחות, אני לא שום דבר. גם שאמרתי שאני הילר, הכוחות אף פעם לא שלי, בן אדם לא יכול לייצר שום דבר מעצמו, הכל בא מלמעלה. אז אם אתה יודע איזה זיכרון נתקע אצל הבן אדם, ואתה יכול להגיד לו לעורר את הזיכרון הזה, ודרך עושים את זה דרך מדיטציה, ודרך איזשהו תקשור שעוזר לבן אדם שחרר את זה, אם הוא ממשיך תרגל את זה, לאט לאט הוא מציף את הזיכרון, והזיכרון שזה בעצם אירוע בעבר נתקע. והוא משתחרר. אבל שזה אתה צריך להיות פתוח, שאתה לא חי פה גג 120 שנה כאן, אתה לא חי פה חיים חד פעמיים, אתה בטוח לא יציר רק של חומר, אלא אתה איזושהי מהות שמסתובבת וכל פעם מחליפה גופות, והמהות הזאת היא נתקעו בכל מיני זיכרונות קשים, ולדעת לשחרר את זה. אז שוב פעם חזרה לצניעות, חזרה להגיד אני לא מבין, אני לא יודע, אבל אני פתוח לעבור את התהליך. אני מקווה שזה עוזר למישהו, זה מאוד מאוד מהותי, שכן זה תקף לגבי כל אחד מאיתנו. שבת שלום.